אני מקווה שאתם צוחקים עליי שם בלייב. תכנתי מדריך שאלות שיעזור לתת לכם תשובות איזה מין סרטונים אתם מעלים, איזה מין ערוץ יש לכם או איזה ערוץ אתם רוצים לפתוח. אז בואו נתחיל עם זה. קודם כל, אל תהיו כאלה לחוצים. שלום לכל המידלה שנמצאים שם בטלוויזיה, שם אתם ביוטיוב, אתם שלום. אני בלייב, אומייגאד, אני בלייב, אוי, פייס מי. הרבה אנשים מתחילים להילחץ מזה שהם חושבים שהם הולכים עכשיו לצלם את עצמם בקהל הרחב או בסטודיו או לחשוף את עצמם ביוטיוב, אבל אני די חושב שזה לא כזה רציני. למה? אתם אלה שגם עורכים את הסרטון אחרי זה, אז לא נראה לי שתהיה שום בעיה עם זה. אז אחרי הכל, אתם לא תרצו לצלם את עצמכם מחליקים על קליפת בננה ומראים את זה לכולם או משהו בסגנון כזה. אז השאלה הראשונה היא, איזה ערוץ אתם רוצים שיהיה לכם, והאם הוא שונה ומיוחד מערוצים אחרים שיש כבר ביוטיוב? אומייגאד, אני הולכת לדבר על סויה וקינוע בערוץ שלי כל היום. הרי זה ידוע שאם אתם לא תמכרו את האישיות שלכם, המיוחדת שלכם, לא תצליחו באמת לייצר אנשים שיבואו וירצו להירשם לערוץ שלכם. אז לפני הכל, אתם צריכים לחשוב מה האישיות שלכם אומרת, מי אתם ומה אתם, מה מייחד אתכם מיוטיוברים אחרים. אחרי הכל, להיות מיוחד זה שם המשחק. מה זה, אתם רואים אותי שם בכלל? תשאלו את עצמכם, איך אתם רוצים להיות מוצגים בערוץ שלכם? מצחיקים, מסתוריים, אולי מדריכים? יש הרבה סוגים של ערוצים, ויש הרבה סוגים של ולוגרים, ויש הרבה סוגים של ביוטריות, ויש הרבה סוגים של גיימרים. אתם צריכים להבין מה מיוחד בכם, באיזה תחומי עניין אתם מתמחים, ומה הרעיון שאתם רוצים לפרסם מאחורי כל סרטון שלכם. לי יהיה את הערוץ יוטיוב הכי טוב בארץ, אני אומר לך, אין דברים כאלה. המעבררים האלה, אני יכול למכור אותם בכל סרטון שלי. כל סרטון אני מוכר את זה עם מעברר. מה זה הדבר הזה? אולי זה קשור לאחד תחומים כמו טכנולוגיה, ספורט אתגרי, איפור. אל תדברו על נושאים טרנדים שלא באמת מעניינים אתכם. ועכשיו, לחדשות החמות של הערוץ שלי. כי הצופים שלכם יראו את זה ויבינו שאתם מנסים לרכב על משהו שאין לכם מושג בו, מה שייצור אפקט שלילי. איך אפשר להגיע לרמה הכי מקצועית של הפקה של סרטון? מה זה, אתם רואים אותי שם בכלל? שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. אחרי הכל, לא חייבים באמת ציוד יקר, אבל כן צריך לחשוב מראש על זוויות צילום, או איך לדוגמה לשפר את הסאונד שלא יהיה הד בחדר בזמן שאתם מדברים. לכתוב על איזה נושאים אתם מדברים מראש, בכדי שהצופים שלכם יישארו לראות את כל הסרטון ולא רק חלק ממנו. תשאלו את עצמכם איזה נושאים טרנדים קיימים היום ביוטיוב שאתם יכולים לדבר עליהם, ובכך לחשוף את עצמכם יותר ליותר ויותר צופים. אולי נושאים על אקטואליה. איזה חדשות חמות יש לי לספר לכם, אתם לא מבינים, OMG, נינת זכתה בכוכב נולד. אולי משחקים של גיימרים, או כל נושא חם שהוא טרנדי והוא עכשווי, ודרכו תשיגו יותר אנשים שירשמו לערוץ שלכם. שאלתם את עצמכם פעם, האם אתם יכולים לתת לעצמכם ביקורת בונה? מה זה? זה מה שהוא רושם על השיר שלי לסרטון? אני לא יודע להתמודד עם ביקורת? Hell no! חכה חכה, היי גמר, 2345, מה אני אעשה לך? לא אוהב את השיר שלי. האם אתם ישר מעלים את הסרטון שלכם? או שאתם ישנים על זה טוב טוב בלילה וחולמים על זה? יוטיוב, מה קורה בסרטון שלי? כי אחרי שהם מתחילים לקבל תגובות וצפיות, זה קצת בעיה להסיר אותם ולהעלות אותם מחדש, כי הרשומים שלכם די התעצבנו מזה שאתם מעלים משהו שכבר היה. האם יש לכם יכולת לשתף פעולה עם יוטיוברים אחרים? הלו, אני מדבר עם קייסי נייסטט? אין, כל פעם הוא מנתק לי. הלו, אני יכול לדבר עם קייטי פרי? הלו, סיה? בודי פאי, מה המצב? בוא נעשה איזה ככה שיתוף פעולה על איזה סרטון. הלו, ג'סטין? הלו, ג'סטין ביבר? שיתוף פעולה עם יוטיוברים אחרים יכול להשיג לכם חשיפה לקהל חדש לגמרי. אז אני ממליץ לכם לפנות ליוצרי תוכן, אם זה בפייסבוק או במייל או בכל רשת חברתית אחרת, ולנסות להשיג איתם איזה שיתוף פעולה מסוים. פשוט תשאלו, זה חינם וזה לא עולה כסף. אז זה מה שהיה לי להגיד בסרטון הזה, אני מקווה שנהנתם. אם יש לכם משהו שאתם רוצים לרשום לי, או תגובות לגבי הסרטון הזה, או יש לכם דברים שאתם רוצים לשתף אותנו כיוטיוברים ויוצרי תוכן, אתם מוזמנים לעשות את זה בתגובות מתחת לסרטון, לעשות שיתוף, לייק, תמיד שמח ותירשמו לערוץ שלי. תודה רבה, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.